היום דבר מה יזוז בן שמע? אולי היום דבר אלוהים יישמע, אבל היום לפי שום לוח שנה לא נשתנה מיום אחר. זה רק רחוק מהבדקי עדשות, ממבטר של קרייני חדשות, לאור היום מול חנויות אדישות, הם מפסיקים להסתתף. ברחוב הנביאים, הנביאים נוסעים בשורה, כמעט בלתי נראים, כמעט לא נשמעים, ובכל זאת מרגישים לא רע. שנים, אלפיים בחשכת מערה, בלי ריח פרח או חיוך נערה, רק קול נורא וציפייה בלי בשורה, שם אחריו מאוד מאוד. ואז בגבול שבין ישנם לאינם, הקול הרם אשר רעם באוזנם, פתאום לוחש, אתם כאן לא לחינם, צאו לעולם ונעבוד. ברחוב הנביאים, ברחוב הנביאים, הנביאים נוסעים בשורה. אוטובוסים נוסעים והנוסעים יוצאים, אך אלה עוד נוסעים בצדה. עולם צולע על רגלו הפצועה, עולם חולה בידכם רפואה, עולם מלא לא תעצפו בלחישה, שניים שלושה גם זו פתיחה. אחד אחד הם נענים לקריאה, כנביאים מאמינים בנבואה, והם הולכים מעל ראשם השקיעה, שאחריה עוד צריכה. ברחוב הנביאים, ברחוב הנביאים, הנביאים הולכים בשורה, כמעט בלתי נראים וכמעט לא נשמעים, ובכל זאת מרגישים לא רע. ברחוב הנביאים, ברחוב הנביאים, הנביאים הולכים בשורה, אוטובוסים נוסעים והנוסעים יוצאים, אלה עוד נוסעים בשדרה. ברחוב הנביאים, ברחוב הנביאים, הנביאים